פה בסוקולוב חולון, פגיעה ישירה, אוטובוס שלם עולה באש, אוטובוס שלם עולה באש, מכוניות, אנשים. אני לא מאמין, 10 מטר מאיתנו יש פה אוטובוס עולה באש. היי, חבר, כנסו לבפנים, איפה הזה? כנסו! פגיעה ישירה בחולון, אלוהים שישמור אותם. Hej, ruga! Håller noga här nu, tjena. פה בסוקולוב חולון, פגיעה ישירה, אוטובוס שלם עולה באש, מכוניות, אנשים. אני לא מאמין, 10 מטר מאיתנו יש פה אוטובוס עולה באש. היי, חבר, כנסו לבפנים, איפה הזה? כנסו! פגיעה ישירה בחולון, אלוהים שישמור אותם. היי, רוגע! וואלה, נוגע här tjena. פה בסוקולוב חולון, פגיעה ישירה, אוטובוס שלם עולה באש, מכוניות, אנשים. אני לא מאמין, 10 מטר מאיתנו יש פה אוטובוס עולה באש. באים אליי? אוקיי. יאללה, בואו נסגור את זה.
כאן בחולון הזירה מתחילה להתפנות לאחוריי, אפשר לראות את הטרקטורים דוחפים פה ושם את שרידי האוטובוס המפויח, גם הם מרימים חלק ממרכיבי האוטובוס שנפצעו לכל עבר כתוצאה מהפגיעה הישירה של הרקטה ומפנים אותם מהכביש, אולי לקראת פתיחה אפשרית של הצירים הראשיים כאן ברחוב קוגל עוד הלילה. צריך לומר, המשטרה עוברת וגורזת מפעם לפעם לתושבים, מבקשת מהם להתפנות מהמקום ולשמור במרחבים המוגנים לחשש למטחי טילים נוספים, אבל התושבים מצידם, במיוחד הצעירים שבהם לא ממהרים ללכת הביתה, אין מחר בית ספר, ספק אם תתקיים כאן עבודה במתכונת סבירה, ולכן התושבים שלא רגילים לחוות פגיעה משמעותית כל כך במרחק יריקה מהעיר תל אביב עצמה, נשארים פה, מביטים בעיניים קלות בהריסות שמתפנות, וגם העסקים שנפגעו בחלקם מהדף הרקטה, למשל סניף של בנק לאומי פה באזור, יצטרכו לעסוק מחר בבוקר במערכת השיקום. תמונת המצב היא שהזירה בחולון מתפנה